נרדמתי. בסרט הזה נרדמתי. לא חבל, תוכנית, אז לא תחל. אמרנו בו עם מסעד, זה היה מדובר על זה. בגלל שיש, אז לא ככה, לא ככה. לא, אבל אני באמת יותר כיף. לא אכלתי פה, אכלתי רק שתיים. שתיים שלושים, אבל שתייה ואת יכולה כאילו למצוא את חופשי, לתנס לעשה. לך בפקורן? כמו דלי? לא את זה, זה קנינו. זה לא היה דלי. די, די.